אני מתחיל בכוונה מהכיסאות המעממים של הלומקס, ואספר לכם שאנחנו בזיכרון יעקב, בשכונה פראית, חדשה, יפהפייה, ולכן השקיעו פה במטבח דנדש, החבילה המלאה של הלומקס, אפשר להגיד. כבר נצרף את יוסף שיסביר לנו. נתחיל מהקירת גז. יוסי, איפה אתה? שלוף לנו את הקירה. קירת גז של ברצה, מוצר בלעדי של הלומקס, נורוסטה 316. יש לנו פה שתי נבים לשלוט על הגז, או על הקטן או על הגדול. עם מכסה שהופך למגש. משהו שלא ראינו עדיין ברילסים אצלנו. נכון, ייחודי. המקרר של הלומקס אנחנו מכירים. שלנו. הציפוי פה פורצלן, איזה צבע? נרו. נרו. חלק פשוט. ותראו, זה גריל. ויגלר בראון.